שלום לכם, אנחנו מגיעים עכשיו לסוף החומר, לפרק 18 שעוסק בתחומים בעלי תחומי פריקות יחידה. אז על מה מדובר? כל אחד יודע שמעל Z אנחנו יכולים לפרק כל מספר טבעי, כל מספר שלם ב-Z כמכפלה של מספרים ראשונים. ויש יחידות עד כדי סדר של הגורמים. ומכפלה בפלוס או מינוס אחד, ובאופן דומה, אם אנחנו מסתכלים על פולינום מעל שדה F, כן, אז גם ניתן לפרק אותו למכפלה של פולינומים אי-פריקים מעל השדה הזה, ויש יחידות עד כדי איברים הפיכים, בסדר של הגורמים. אז התכונה הזאת היא מאוד מועילה, מפני שמזה אפשר לעשות כל מיני דברים, אפשר להתייחס לכל מה שקשור לחלוקה בקלות, אפשר לדבר על מחלק משותף מקסימלי, מה עוד, כפולה משותפת מינימלית וכו'. השאלה אם אפשר לעשות אותו דבר על חוגים אחרים. אז זה הנושא. לכן הנושא מעניין רק אם אנחנו מסתכלים על תחום שלמות, לכן בהמשך כל ה... בהמשך היום, אנחנו נתייחס ל-D, נסמן ב-D, כן, תחום שלמות, ואנחנו נעבוד עם תחום שלמות, אלא אם אני אגדיר, אני אציין אחרת. טוב, קודם כל מבחינת סידור החומר, אני החלטתי לסכם בכמה סיכומים את החומר של פרק 18, כי יש תכונות שמופיעות פעם במסגרת מסוימת, פעם במסגרת אחרת. אני מתכוונת לתחום עם פריקות יחידה, תחום ראשי, תחום אקלידי. אז ניסיתי לעשות קצת סדר וכדי להקל לכם על לימוד החומר. אני מקווה שזה יצליח. כל פנים, לפני שנדבר על פריקות יחידה, אנחנו נאלצים להגדיר כמה מושגים. אז נתחיל בסיכום ראשון. אוקיי, אז קודם כל, מה זה איברים חברים? אז נסתכל על A ו-B, שני איברים ב-D. אנחנו יודעים שהם, אומרים, סליחה, שהם חברים, אם ורק אם A הוא שווה ל-BU, כאשר U איבר הפיר. זאת אומרת שהם נבדלים במכפלה באיבר הפיר. ההגדרה כמובן סימטרית, כן? אפשר באותה מידה להגיד ש-B הוא כפולה של A באיבר הפיר. אוקיי. אנחנו מסמנים A ו-B בצורה כזאת, חברים. דבר שני, מה זה איבר אי פריק? נניח ש-B P איבר ב-D, אז נגיד שהוא אי פריק, אם ורק אם התנאים הבאים מתקיימים, אחד, ש-B שונה מ-0, ו-P לא הפיך, זה דבר ראשון, ודבר שני, שאין לו מחלקים חוץ מעצמו וחוץ מהחברים שלו והאיברים ההפיכים. אין לפי מחלקים חוץ מהחברים שלו והאיברים ההפיכים של החוג. במילים אחרות, N ל-P מחלקים אמיתיים, כפי שמוגדר בספר. בסדר? טוב, אז לפני שאני אמשיך, אני רוצה רק לראות בדוגמאות כמה דברים. כן, חשוב לדעת את המים האיברים ההפיכים, בחוג שבו אנחנו עובדים, כן? אז החוגים הסטנדרטיים, אז האיברים ההפיכים, בואו נראה, נגיד בקיצור, ההפיכים ב-Z הם פלוס ומינוס אחד, וזה הכל.
הזכרתי את החוג הפולינומי מעל שדה F, כן? אז מה ההפיכים שלו? כן, האיברים ההפיכים שלו הם הסקלר, האיברים בשדה, כן? האיברים הקבועים, כן? הפולינומים הקבועים השונים מ-0. אוקיי, זה לגבי האיברים ההפיכים. לגבי אי פריקים, בואו נראה דוגמאות. אי פריקים, מהם האי פריקים ב-Z? הם בדיוק האיברים, המספרים הראשוניים. טוב, זה ברור, וגם, זה ראינו גם בעבר, וגם האי פריקים האי פריקים ב-F של X, כאשר F שדה, שוב, הם הפולינומים, הפולינומים האי פריקים. אוקיי. זאת אומרת, איך אפשר לראות שפולינום הוא אי פריק? זאת אומרת שאין לו פירוק מהצורה P של X שווה F של X, G של X, כן? כאשר F ו-G בחוג, וגם כך שהמעלה של F קטן, קצת קטן, לא טוב מה שקראתי ככה, בואו נזיז קצת, המעלה של F של X ממש קטנה מהמעלה של P, ואותו דבר לגבי G, נכון? כן, זאת אומרת שאין מחלק אמיתי, כן, לפולינום P. אני רוצה כאן להוסיף הערה, שמה שטוב ל-F של X לא טוב ל-Z של X למשל, או ל-R של X עם R תחום לא שדה, כן? לא בהכרח נכון שזה מתקיים. אני אתן דוגמה, זה יהיה יותר ברור. בואו נסתכל, נחזור לכחול. אוי. אוקיי, אז נסתכל על הפולינום F של X שווה 2X פלוס 2, כן? בחוג הפולינומים מעל השלמים. אוקיי, אז האם הפולינום הזה היא פריק? אז תסתכלו, F של X, אני יכולה לרשום כמובן בצורה 2 כפול X ועוד 2. אוקיי? עכשיו, האיבר הזה, 2, כמובן, הוא לא הפיך. ו-X פלוס 2 גם לא הפיך. אוקיי? זאת אומרת שאנחנו יכולים לפרק F של X למכפלה של שני פולינומים, כן? שהם לא, הם לא הפיכים, והמעלה של X פלוס 2 שווה למעלה של F של X. זאת אומרת שהתנאי הזה לא מתקיים, כן? סליחה, התנאי שרשום פה אכן מתקיים, שיש לנו, אין לנו פירוק, כך שזה, שהתנאים האלה מתקיימים, אבל למרות זאת, אתם רואים, כן, ש-F של X הוא פריק מעל Z. בסדר? טוב. אוקיי. עכשיו אני רוצה להמשיך בסיכום.
אז שלוש, מה זה תחום פריקות יחידה? בקיצור, אני אגיד UFD, זה מה שמקובל בספרות, באנגלית לפחות, וזה הרבה יותר נוח, כי זה די ארוך לכתוב את זה. Unique Factorization Domain. אז מה זה תחום UFD? זהו תחום שלמות שבו כל איבר שונה מ-0 ניתן לכתוב כמכפלה של אי-פריקים. וכך שהפריקות הזאת, הפירוק הזה, יחיד עד כדי מכפלה באיבר, בהפיכים ועד כדי סדר, כן? אז אולי נזכיר בכל זאת את ההגדרה. תחום שלמות בו כל איבר שונה מ-0, מתפרק למכפלה של אי פריקים, והפירוק יחיד עד כדי סדר הגורמים, ומכפלה ב... איברים הפיכים. טוב, אוקיי, אז דוגמאות. דוגמה ראשונה, זה דוגמה שאנחנו כבר, שתי דוגמאות, Z ו-F של X, כן? כאשר F שדה. כן? אז דיברנו על זה וראינו ששניהם הם... בעלי פריקות יחידה. בינתיים אני אתן דוגמאות שליליות, זאת אומרת דוגמה של חוגים שאינם בעלי פריקות יחידה. אז הם בספר, בשאלות, כן, כדאי לזכור, זה Z של שורש מינוס 5 למשל, שתדעו דוגמאות, ש-Z של שורש של מינוס 6, ועוד דוגמה, כן, Z של שורש 10, כן? טוב, אז לפני שנראה תכונות נוספות, אנחנו נפתור שאלה. שאלה ראשונה, למצוא שני פירוקים שונים של 9 לאי פריקים בחוג R, שזה יהיה Z של שורש 10. טוב, אז לשאלה יש כמובן היגיון, כי אנחנו ראינו לפני רגע שהחוג הזה הוא לא UFD. אז יש סיכוי שזה יעבוד. אוקיי, אז בואו נעבור לפתרון. כמובן, אני עוד פעם ועוד פעם אומרת לכם שאל תקשיבו לפתרון לפני שאתם מנסים בעצמכם, כן? אין לזה תועלת אם לא חושבים קודם בעצמו. כל אחד לא חושב בעצמו. טוב, אוקיי. אז אנחנו, השאלה לא פשוטה, כי אנחנו, יש כמה שלבים בה. א', אנחנו צריכים למצוא שני פירוקים, ואחר כך לבדוק שהגורמים שם הם אי פריקים, ושיש שני הפירוקים האלה שונים, במובן שהגדרנו קודם. אוקיי. אז ראשית כל, אנחנו רואים, כן, שתשע, אפשר לרשום 3 כפול 3, אין ויכוח, ואפשר גם לרשום באופן הבא, 9 שווה מינוס 1 פלוס שורש 10 כפול 1 פלוס שורש 10. אוקיי? טוב. אז אנחנו צריכים לבדוק האם 3... וכל אחד מהגורמים פה הם מפריקים,
אנחנו צריכים לבדוק אם הם לא, שאחד לא כפולה של השני בהיפרד, זאת אומרת שהם לא חברים, וככה נסיים את הבדיקה. אז לפני שנתחיל בזה, אז כדאי שנפתח קודם כמה כלים, כפי שהתרשמתם בקריאה של החומר, אני מקווה שכבר קראתם לפני שאתם מקשיבים. אז יש כלי מאוד שימושי בנושא הזה, שהוא הנורמה של, של, שאפשר להגדיר על החוג באופן די טבעי. הרעיון בעצם מהמספרים המרוכבים, וכאן יש לנו הכללה. אז כאן, מה זה Z של שורש 10? בעצם כל הביטויים מהצורה A פלוס B שורש 10, כאשר A ו-B ב-Z. טוב, אנחנו נגדיר את הפונקציה N של X, אם אני מניחה ש-X זה איבר מהצורה A פלוס B שורש 10, כמובן A ו-B ב-Z. אז הנורמה מוגדרת באופן הבא, זה יהיה A בריבוע מינוס 10 B בריבוע. שימו לב שבעצם זה המכפלה של A פלוס B שורש 10 בצמוד שלו, A מינוס B שורש 10. אז נראה תכונות מהתכונות של הפונקציה הזאת, של N. קודם כל, N של X הוא מספר ב-Z, כן? הוא מספר שלם. ו-N של X מתאפס אם ורק אם X שווה ל-0. אגב, זה מופיע בספר, כן? אז תוכלו להסתכל שם על ההוכחות של העובדות הבאות. עכשיו, N היא פונקציה כפלית. זאת אומרת, לכל X, Y ב-Z שורש 10, מתקיים ש-N של XY שווה N של X כפול N של Y. טוב, מה עוד אני צריכה? כפי שאמרתי קודם, כן, בדברים האלה, כשאנחנו עוסקים בפירוק לאיפריקים, אז כדאי לדעת מי הם האיברים ההפיכים. אז נמצא את האיברים ההפיכים בחוג הזה. אוקיי, אז נניח ש-X שווה A פלוס B שורש 10 הפיך. אז זה אומר שבעצם X כפול X מינוס 1 שווה 1, כן? וזה שקול לעובדה, לא זה גורר, זה לא שקול. ואני לא צריכה את זה יותר, אז אם אנחנו מפעילים את X, את N, מכיוון ש-N כפלית, אז אנחנו יכולים להגיד שזה N של X, ואפשר להוכיח בקלות שזה N של X מינוס 1, אבל שזה את N של X בחזקת מינוס 1, ששווה ל-N של 1, שהוא 1. זאת אומרת, N של X הוא איבר הפיר ב-Z, ואנחנו יודעים שההפיכים הם פלוס או מינוס 1. זאת אומרת, N של X שווה פלוס מינוס 1. טוב, אז מצאנו תנאי הכרחי, שאם X הפיך, אז הנורמה שלו שווה לפלוס מינוס 1. נוכיח שבעצם זה גם תנאי מספיק. להפך, נניח שמתקיים N של X שווה פלוס מינוס 1. אוקיי? נוכיח ש... X הפיך. בחוג, כן? כמובן. אז החוג הזה, Z שורש 10, מוכל בשדה הממשים, ואנחנו יודעים ששם יש הופכי, כן? X כמובן הפיך ב-R, וההופכי שלו הוא
x מינוס 1 שווה 1 חלקי a פלוס b שורש 10. מה שאני יכולה לכתוב, a מינוס b שורש 10 חלקי a בריבוע מינוס 10 b בריבוע. אבל אנחנו יודעים ש... שהנורמה של x פלוס מינוס 1, כן? אז מההנחה נובע שבעצם זה פלוס מינוס 1, זאת אומרת ש-x מינוס 1 בחוק. ולכן הוכחנו ש-x הפיך בחוק, אם ורק אם הנורמה שלו היא פלוס או מינוס 1. זהו. אז יש לנו אפיון של האיברים ההפיכים בחוק. טוב, אז עכשיו אנחנו מוכנים להתחיל בהוכחה שהפירוקים שקיבלנו, שהצגנו קודם, הם אכן פירוקים לגורמים אי-פריקים. מה כתבתי פה? 1, 2. טוב, אז אני נמשיך עם 3. 3, נוכיח ש-3 מינוס, פלוס מינוס 1 פלוס שורש 10, כי אלה הגורמים שמופיעים פה, אי-פריקים. בחוק. טוב, אז נניח שיש לנו פירוק של 3 של תשומי הצורה a פלוס b שורש 10 כפול c פלוס d שורש 10. אז להגיד ש3 אי פריק זה שקול להגיד שאחד הגורמים פה הוא אפיך, נכון? טוב, שאין מחלקים אמיתיים לשלוש. אוקיי, אז אם ככה הדבר, אז אם אנחנו מפעילים את הנורמה, אנחנו מקבלים שהנורמה פה, כן, שווה למכפלה של הנורמות, כי אין כפלית. הנורמה של שלוש זה 9, ואנחנו מקבלים ש9 שווה לנורמה של x, זה יהיה x, סליחה, וזה יהיה y. כפול הנורמה של y. אוקיי, אנחנו הרי יודעים שאלה הם מספרים שלמים. אז לכן יש אך ורק שתי אפשרויות על כדי סימטריה כמובן. זאת אומרת, או n של x שווה פלוס מינוס 1 ו-n של x, n של y שווה פלוס מינוס 9. ואז זה אומר ש-x הפיך, כן? ולכן, אם זו האפשרות היחידה, אז אנחנו כבר מקבלים ש-3 ייפריק, כן? כן? אז אם זה יהיה האפשרות היחידה, כמובן. טוב, או n של x שווה פלוס מינוס 3, ו-n של y שווה פלוס מינוס 3. טוב, אז אנחנו נתעכב באפשרות הזאת, נראה שנגיע לסתירה, ולכן זה יהיה האפשרות היחידה, ומכך נוכל להסיק ש-3 ייפרק. טוב, אז אם כן, אז זה אומר בפרט ש-a בריבוע מינוס 10 ב-b בריבוע שווה פלוס מינוס 3. אוקיי, אז אני כותבת שוב את התנאי הזה. אוקיי, אז האם אפשר, כן, כאשר a ו-b ב-z, אפשר למצוא a ו-b כאשר זה יתקיים. טוב, אז זה שיש לנו 10 פה, בין רעיון להסתכל על השוויון הזה מודולו 10. כן, נעבור מודולו 10. ואנחנו מקבלים שזה אומר ש-a בריבוע שווה פלוס מינוס 3 מודולו 10. עכשיו אתם רואים
שכל ההכנה בתחילת הסמסטר על עבודה מודולו הייתה חשובה, כן? כבר ראינו הרבה דוגמאות במהלך הלימוד החומר שיש מקומות שהמודולו מאוד עוזר. אז כאן עוד דוגמה כזאת. אז האם זה אפשרי? אז בואו נבדוק את כל הריבועים במודולו 10. אז איזה איברים יש לנו? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. כן? אז נגיד שזה A. אז A בריבוע זה יהיה 0, 1. אני מחשבת מודולו 10, אז עד כאן זה בסדר. 9, 16 מודולו 10 זה 6, 25 זה 5. 6, 36 זה 1, 49 זה 4, ו-64, 64 זה יהיה 4. לכן הריבועים האפשריים הם 0, 1, 4, 5, 6 ו-9. לכן, אין פתרון לכוכבית, זאת אומרת שהאפשרות היחידה היא ש-X או Y הפיך, ולכן אנחנו מקבלים ש-X ייפריק. Okay. טוב, אוקיי. אז אנחנו נסתכל על מינוס אחד פלוס מינוס פריקות. פלוס מינוס 1 פלוס שורש 10 ייפריק. אז אם אנחנו מסתכלים על הנורמה של, של האיבר הזה, אז אנחנו מקבלים פלוס מינוס 9, והשיקולים זהים לקודמים, כן? על זה דיברנו קודם, כן, ב-9 או פלוס מינוס 1, זה לא משנה. ולכן אנחנו, זה לא פלוס מינוס, זה מינוס אפילו. ולכן לפי אותו שיקול אנחנו מסיקים שגם פלוס מינוס 1 פלוס מינוס 10 ייפריקים. טוב, האם זה הסוף? היה לנו אולי עוד אחד קודם, כן? עוד אחד קודם. אוקיי. אז בדקנו שיש לנו, שהפירוק הזה להיפריקים, וגם הפירוק הזה להיפריקים. השאלה, האם ההיפריק הזה אולי הוא חבר של 3, אותו דבר לשני, כן? אז נוכיח ששלוש ופלוס מינוס אחד פלוס שורש 10 אינם חברים. אוקיי, אז נניח שכן. זאת אומרת, להגיד שהם חברים זה להגיד ששלוש שווה למכפלה, נעשה את שני המקרים ביחד, בו זמנית. A פלוס B שורש 10 הוא מכפלה של השני במספר הפיך. כאשר A פלוס B שורש 10 איבר הפיך. טוב, נקרא לזה 1. אז 1 שקול לכך ש3 שווה פלוס מינוס A פלוס מינוס B שורש 10 פלוס A שורש 10 פלוס 10B. אוקיי,
הכתיבה הזאת בצורה a פלוס b שורש 10 היא יחידה, לכן אנחנו יכולים להסיק, אם הוא איבר הפיך, כן, שלא נשכח, שזה אומר שבעצם הנורמה שווה לפלוס מינוס 1, זאת אומרת a בריבוע מינוס 10 בריבוע שווה לפלוס מינוס 1, כן? זה נובע מההנחה. אוקיי, ולכן אנחנו מקבלים כאן ש-a פלוס מינוס b, כן, שהם הגורם של שורש 10 שווה ל-0, במה עוד ש-3 שווה לפלוס 3, כן, פלוס מינוס a, לא, סליחה, כן, פלוס מינוס a, פלוס 10b. מכאן אנחנו רואים ש-a שווה מינוס או פלוס b, כן, ופה. עכשיו, אם אנחנו מכאן, אני יכולה כבר להגיד ש-a בריבוע יהיה שווה ל-b בריבוע, ואנחנו מקבלים מהאדום, כן, בואו נראה, נגיד שזה 2, אנחנו מקבלים מ-2, אם אני מציבה פה, מינוס 9b בריבוע שווה פלוס מינוס 1, וזו סתירה, כי, כן, כי לא, זה אומר ש-b בריבוע שווה 9, וזה לא יכול להיות, כן? אז, כי b ב-z, וגם b בריבוע ב-z. אז לא ייתכן כזה דבר, ולכן האיברים האלה לא פריקים. אי פריקים יותר נכון. ובזה סיימנו. אוקיי. טוב, אז נמשיך בסיכום. אני רוצה לעבור לסיכום השני, כן? ובסיכום השני אנחנו נתייחס לתכונות של UFD. אז כפי שהסברתי לכם קודם, אז יש לצפות שהתכונות יהיו מאוד מאוד דומות למה שאנחנו מכירים ב-Z וב-F של X, כן? זה היתרון לעבוד ב-UFD, כן? כמובן. אז אוקיי, לפני שנגיד בדיוק את התכונות, אני צריכה עוד הגדרה. הגדרה ראשונה, איבר ראשוני בתחום שלמות, כן? לאו דווקא UFD. אז נגיד ש-P, כן? איבר P, קודם כל נגיד T תחום שלמות, אז איבר P שונה מ-0 ו-D הוא ראשוני אם ורק אם כל פעם אם P מחלק את AB אז זה אומר ש-P מחלק את A או P מחלק את P, כן? לכל AB ב-D. זאת ההגדרה של איבר ראשוני. להגיד שאיבר ראשוני, זה קודם כל להגיד שהוא שונה מ-0, ואם הוא מחלק מכפלה של שני איברים, אז אחד מהאיברים, הוא מחלק באחר אחד מהאיברים. אוקיי. שימו לב, ההפר לאו דווקא נכון.
אז נראה דוגמה. אם אתם מסתכלים על ה-6, כן? 6, אני יכולה לכתוב אותו כ-1 פלוס שורש 5 כפול 1 פלוס, לא, שורש מינוס 5, סליחה. ואחד מינוס שורש 5, זה נכון מה שאני אומרת? כן. אוקיי. 6, אפשר לרשום אותו בצורה הזאת. אוקיי? עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על 2, כן? סליחה, אני הקדמתי את ההערה. אני צריכה להגיד קודם כל משהו אחר. טוב, תכף. מה שרציתי להגיד זה הדבר הבא. התכונה הבאה, בואו נעשה ככה. בתחום שלמות, כל איבר ראשוני הוא בהכר ייפרק. פי ראשוני גורר שפי ייפרק. סליחה. ככה נתקן את מה ששכחתי. אז אני חוזרת. כל איבר, בתחום שלמות, כל איבר ראשוני הוא ייפרק. אז זאת המשמעות של ההערה. ההפר לאו דווקא נכון. כן? אם אנחנו מסתכלים כאן, זה ב-Z. שורש מינוס 5 בדוגמה הזאת, אז 2 מחלק את המכפלה, אבל 2 לא מחלק 1 פלוס שורש מינוס 5, וגם 2 לא מחלק 1 פלוס מינוס שורש מינוס 5, כן? למרות ששתיים ייפרק. טוב, הפרטים של כל ההוכחות האלה נמצאים בספר. רק רציתי לציין, אני מחפשת איפה זה בספר. רשמתי. טוב, לא רשמתי בדיוק, אבל זה מופיע פחות או יותר אחרי ההערה הזאת. כן? אז תוכלו להסתכל שם. שתיים ייפרק. זה מופיע גם בספר, לפני כן, בדוגמאות הקשורות ל-Z שורש מינוס 5 והיפריקים ב-Z שורש מינוס 5. טוב, אוקיי, אבל, כן, 2, אבל יש מקרה שהכיוון ההפוך כן נכון, ואם אנחנו ב-UFD, כן, אז ב-UFD, איבר שונה מ-0, כן? הוא ראשוני, אם ורק אם הוא ייפרק. אוקיי, אז זה חשוב ביותר, כן? ולכן אנחנו יכולים כבר לתת דוגמאות, כן? למשל ב-Z, כן? הראשונים הם בעצם היפריקים, והפריקים אנחנו יודעים מזה, כן? האיברים הראשונים במובן הזה זה בעצם המספרים הראשונים, כן? היפריקים שראינו קודם. אותו דבר ב-F של X, כן? האיברים הראשונים, הפולינומים הראשונים, הם בדיוק, כן? אפשר לזהות, האיברים, הפולינומים, ההיפריקים. טוב, אוקיי. כמובן, אמרנו פי שונה מ-0, לא כתבתי, אבל זה מובן. טוב, אז מה, מה אנחנו, איזה תכונות, אז זו תכונה ראשונה ב-UFD. תכונות אחרות מתייחסות לדברים שאנחנו כבר יודעים ב-Z, כן?
כפי שאמרתי, קיום ב-UFD כמובן. קיום של המחלק המשותף המקסימלי של שני איברים AB שונים מ-0 ב-D. כן, קיום של, זה הכוונה, מחלק משותף מקסימלי, הגדול ביותר, כן, של A ו-B, גם קיום של הכפולה משותפת, כפולה, אני דבר זוכת, משותפת מקסימלית, כן, של A ו-B, הדברים, היחסים ביניהם נכונים, עד כדי כפולה באפיר, כן? זאת אומרת שהם חברים. שני האיברים האלה חברים. עוד משהו שאנחנו מכירים כלימה של אוקלידס. אם A מחלקת BC ו-A ו-C זרים, אז זה אומר ש-A מחלקת B. זה בא מהפירוק לגורמים, היפריקים, כן? וגם הצירוף הזה, כן, שאם D הוא הכפולה משותפת, ועוד תכונות שאני לא רושמת את כולם, אני רושמת רק קצת, אז קיימים אלפא בטא ב-D, כן, כך ש-D שווה אלפא A פלוס בטא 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 בי. טוב, עד כאן. זה, רשמתי שזה השאלה 23 בספר. טוב, אז זהו לגבי הסיכום הזה. נפתור עכשיו 2-3 שאלות, שתי שאלות, כן? אז שאלה 2. דף חדש, שאלה 2. אז יהי K שדה, ונגדיר R כאוסף של כל הפולינומים בחוג הפולינומים מעל K, כך ש-F של X הם מהצורה A0 פלוס A2X בריבוע פלוס A3X בריבוע פלוס ANXN, כן? זאת אומרת, זה כל הפולינומים של K של X ללא מחובר מהצורה A1X, כן? ללא A1X, בלי האיבר הליניאר. טוב, אז הוכח ש-R הוא תחום שלמות. R לא UFD. טוב, אז יש רמז. מה ניתן לומר על ה-ממגימל של X בחזקת 5 ו-X בחזקת 6? טוב, אוקיי. נתחיל מהדבר, נתחיל פתרון, אוקיי? אז כמובן אתם עוצרים את הצביעה ופותחים בעצמכם וחוזרים אחרי כמה דקות. טוב, אז הפתרון, קודם כל, R תחום שלמות, אז זה לא בעיה. אנחנו צריכים להוכיח שזה חוג לא מחלקי אפס, חוג קומוטטיבי מיחידה ללא קומוטטיבי אפס. אז אנחנו יודעים ש-R מוכל ב-K של X. K של X, כן, הוא UFD, ולכן זה תחום שלמות. ולכן אם אנחנו מוכיחים ש-D הוא תת-חוג שלו, אז סיימנו, כן? אוקיי, אז נוכיח ש-R תת-חוג שלו, כן? מספיק
להוכיח, כן. שהוא תדחוק. טוב. אז נעשה את זה בכמה מילים, אני לא רושמת, כמובן זה, קבוצה הזאת לא ריקה, נשתמש בקריטריון, כן, שבודקים את הסקירות, כשזה תת חבורה, וסקירות ביחס לכפל. ההפרש של שני פולים כאלה כמובן לא מכיל איבר לינארי, מחובר לינארי, זה מחובר לינארי, אז כמובן זה יהיה ב-R. עכשיו, אם אני מכפילה שני פולינומים האלה, כאלה, אז שוב, לא, אין אפשרות לקבל מחובר לינארי, ובזה סיימנו, הורכנו שזה תתחוק, אין מחלקי אפס, וזה תחום שלמות. אוקיי, שתיים. מה ניתן לומר על המחלק המשותף הגדול ביותר? אם אנחנו, זה רמז ואנחנו רוצים להוכיח שזה לא UFD, אז אולי זה פשוט אפשר להגיד שאין, כי מה שמאפיין את ה-UFD שיש, שיש לא מאפיין במובן אם ורקים, אבל אם זה תחום, אם R-UFD, אז לכל A ו-B שונים מ-0, יש מחלק משותף מקסימלי, אז אם אין, אז זה כבר סותר את הפוסלת האפשרות שזה יהיה UFD. טוב, אז נניח שקיים D של X, מחלק משותף מקסימלי של X בחזקת 5 ו-X בחזקת 6. טוב, אוקיי. מה זה אומר ש-D של X הוא מחלק משותף מקסימלי? זה אומר שני דברים. קודם כל, ש-D של X מחלק את X בחזקת 5 ו-X בחזקת 6. ודבר שני, כן, אני רוצה לחסוך מקום, אבל זה לא הולך, אז לא כדאי. דבר שני, אם C של X מחלק x בחזקת 5 וגם מחלק את x בחזקת 6, אז בהכרח c של x מחלק גם d של x. אז זה, אלה התנאים שמאפיינים את המחלק המשותף המקסימלי. טוב, אז זאת אומרת שאנחנו צריכים לעבוד בכיוון של מחלקים. עכשיו, R מוכל ב-K של X, ולכן כדי למצוא את המחלקים של X בחזקת 5 ו-X בחזקת 6, נשתמש בפירוק שלהם לפריקים. טוב, אז לכן, זאת אומרת שהמחלקים שלהם מתקבלים מהמחלקים שלהם בגדול, כן, ב-K של X. אוקיי. כאן חשוב לציין שאנחנו מדברים על חלוקה ב-R, כן? מה זה חלוקה ב-R? זה אומר ש, להגיד למשל, כן, פה, ש-C של X מחלק x בחזקת 5, זאת אומרת ש-x בחזקת 5, קודם כל זה אומר ש-c של x שייך ל-r, ו-x בחזקת 5 שווה c של x כפול f של x, כאשר f של x הוא גם ב-r, זאת אומרת שני m ב-r. אוקיי, אז מה המחלקים של x בחזקת 5? כמובן, x, x בריבוע, כל החזקות ה-x בחזקת 5, אותו דבר לגבי x בחזקת 6. עכשיו, מבחינת המשותפים. המשותף הגדול ביותר זה x בחזקת 5, נכון? אבל זה לא הולך, כי x בחזקת 5, x בחזקת 6 זה x בחזקת 5 כפול x, כן? אבל x זה האפשרות היחידה, על פי הפריקות היחידה ב-QK של x. אז זה האפשרות היחידה פה ב
בפירוק, עד כדי מכפלה בהפיכים, אבל זה לא משמעותי. אז אני חוזרת, זה לא טוב, כן? זה כי x לא שייך ל-R. אז לכן, x בחזקת 5 לא מחלק את x בחזקת a 6 ב-R. טוב, אז x בחזקת 5 לא טוב. x בחזקת 4. x בחזקת 4 מחלק x בחזקת 6 ב-R, אבל לא x בחזקת 5 ב-R. כי עוד פעם, x בחזקת 5 זה x בחזקת 4 כפול x, אז זה לא עולה. אז אנחנו יורדים. x בחזקת 3, אז x בחזקת 3 מחלק את x בחזקת 5, כי זה שווה x בחזקת 3 כפול x בריבוע, שזה ב-R, זה בסדר. שניהם ב-R, ובאופן דומה, x בחזקת 6 זה x בחזקת 3 כפול x בחזקת 3, וכאן כל אחד מהם הוא ב-R. לכן, אם כן, אז אם קיים d של x, אז חייב להיות ש-d של x יהיה x בחזקת שלישית. אז מה חסר לנו להוכיח? עוד אחד קודם, אחר כך. x בחזקת 3 אכן מקיים את התנאי הזה. עכשיו, לא, את התנאי הזה, סליחה. אבל אנחנו צריכים עכשיו לבדוק, עושים לי צליעה, אוקיי. אנחנו צריכים לבדוק האם התנאי הזה מתקיים. זאת אומרת, כל c של x שמחלק x, כל מחלק משותף שלהם, מחלק אכן d של x עוד פעם ב-r. אוקיי, אז אם למשל ניקח איזה מחלקים עוד לא בדקנו, ניקח x בריבוע. x בריבוע מחלק את x בחמישית, כן? כי x בחמישית זה x בריבוע כפול x בשלישית ושניהם ב-r. אותו דבר, x בחזקת 6 זה x בריבוע כפול x ברביעית ושניהם ב-R. אבל x בשלישית זה x, ואין אפשרות אחרת, x כפול x בריבוע, וזה לא ב-R. לכן, x בריבוע לא מחלק את x בשלישית ב-R. וזו סתירה. ולכן, t של x לא מחלק משותף מקסימלי של x ברביעית ו-x בשישית. כן? אם אנחנו יורדים אפילו ל-x בריבוע, אז אם יורדים ל-d של x שווה x בריבוע, כאן בעצם יכול, אני צריכה להיזהר שהוא לא בהכר x בשלישית, או הכי גדול זה x בשלישית, אבל זה אחד האפשרויות, זה x בשלישית, לא יכול להיות יותר גדול. או אני צריכה לתקן פה, יכול להיות שזה d של x שווה x בריבוע ו-d של x שווה x, כן? לא יכול להיות יותר גדול. עכשיו x בריבוע, לא יכול להיות ש-x בשלישית יהיה מחלק משותף. עכשיו נעשה איזה משהו דומה עם x בריבוע. x בריבוע, האם הוא יכול להיות מבחינת x5 ו-x3, x6 זה בסדר, אבל x בריבוע, אז x בריבוע אותו דבר, כי אם גם x בריבוע לא מתאים, כי למשל, x בשלישית, כן, אפשר, x בשלישית מחלק את שניהם, ו-x בריבוע לא מחלק x בשלישית, כן, ב-R. וזה פסול לגמרי, כי זה לא ב-R. טוב, אז בזה סיימנו את השאלה, כן, בואו נסכם.
מצאנו שני איברים ב-R ללא מ-מ-ג, לכן R אינו UFD. אוקיי. נעבור לשאלה הבאה, שאלה שלוש. אוכל שב-UFD כל אידיאל ראשוני שונה מ-0 מכיל איבר ראשוני. פתרון. אוקיי, חשבתם? אוקיי. אז התרגיל הזה ממש לא קשה. נניח ש-I שונה מ-0, אידיאל ראשוני. ב-UFD שנרשם D, שבעצמו D-UFD. אז ניקח איבר X שונה מ-0 ב-I. אנחנו רוצים לראות שיש איבר ראשוני. טוב, איך אפשר להוציא איבר ראשוני מזה? נחשוב שאנחנו ב-UFD. UFD זה אומר שיש unique factorization, זאת אומרת פריקות יחידה. פריקות יחידה לפריקים. אבל ב-UFD אי פריק או ראשוני זה אותו דבר. אז לכן שם אנחנו נמצא. כן? אז בואו נסתכל על הפריקות, על הפירוק של X. ניתן לפרק את X למכפלה של אי פריקים. כן? X שווה נגיד U פאי פי-איי בחזקת אלפא-איי, כאשר איי שווה 1 עד K, כאשר U הפיך ב-D, וה-P-I הם אי פריקים. ואלפא-איי גדול שווה ל-1, מספר טבעי. טוב, אז נחזור טיפה אחורה. X זה האיבר הזה, ונמצא ב-I, כן? אז לכן U מינוס 1 X, כן? שזה המכפלה של ה-PI בחזקת אלפא I, גם שייך ל-I, הרי זה אידיאל. אז נשתמש בתכונה של הראשוניות, ש-I אידיאל ראשוני. אז אם I אידיאל ראשוני, אז זה אומר, כן, שאפשר לחשוב למשל x שווה פי 1 אלפא 1 כפול פאי פי i אלפא i כאשר i שונה מ-1, כן? אז אתם רואים שפי 1 מחלק את ה... נניח שפי i שונים זה מזה, מחלק את המכפלה ולכן פי אחד מחלק את או זה או זה, כן? אבל זה לא יכול להיות, ולכן פי אחד מחלק פי אחד אלפא אחד, ויורדים עוד ועוד ומגיעים לקר ש... רק שנייה, התבלבלתי שנייה. פי אחד מחלק את זה. סליחה, אז זה אומר ש-P1 שייך ל-I, או P, פאי מ-I שונה מ-1, P-I בסקן אלפא 1 שייך ל-I. אם אנחנו במצב הזה סיימנו,
אם אנחנו במצב הזה, אז אנחנו חוזרים על התהליך, יש מספר סופי של שלבים, ומתי שהוא נגיע לכאן שקיים P ב-I שהוא ייפרק. עכשיו זה לא בעיה, כי אנחנו נעבור לפה. אם P ייפרק ב-UFD, זה אומר ש-P ראשוני. זה מה שרצינו להוכיח. אז תרגיל לא קשה, רק עבודה קצת בהגדרות ובתכונות הבסיסיות של UFD. אוקיי, אז נסיים כאן את הפרק הראשון של, של הסרט הזה, של הקלטה יותר נכון. בסרט השני אנחנו נעסוק בתחום ראשי ובתחום אקלידי, וגם בתחום, בחוג פולינומים מעל UFD.